זה לא שהתחתנו אחרי 4.5 שנים, זה חצי שנה, זה המון. וההפרש של 8 שנים לא מפריע? מפריע קצת לא, הוא אומר שאני תינוק. ומתי ילדים באותה מהירות? אם תשאלי אותו, זה מחר בערב. אם תשאלי אותי, אבי. אבי מעדיף שנה הבאה. מה עומד להיות בחלק האומנותי הערב? אחת ליחידה, שרית חדיים. הנה, החגיגה של תקוי שתעלי לשיר היום בחתונה? אני לא רוצה, למה את אומרת? כן, אני לא רואה. זה נראה לי תשובה הכי לגיטימית.